הגיע הזמן לאחד את כל כוחות הקסם. אז קדימה. זה בטוח יעזור לנו להביס את בלוס. בבית הינשוף מחכים לכם. תיזהר! עם הפרקים האחרונים לעונה. זה פשוט מדהים! ולבד אין סיכוי לשרוד. את בסדר? איפה הזרוע שלך? תמיד היו לי רק שתיים שופים. בית הינשוף, פרקים אחרונים לעונה. ראשון ב8:15, רק בערוץ דיסני.